פרשת השבוע האחרונה, פרשת נשוא, ראינו בתורה את העניין של נזיר וגם את העניין של סוטה, וחז"ל אמרו למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? כדי ללמד אותנו שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. מי שרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. מה זה קשור דווקא ליין? אז נאמר בזה הרבה הרבה, נשפח על זה הרבה דיו, אבל אנחנו ננסה לומר ככה איזה דבר נפלא שצריכים לדעת. היין יש לו תכונה מאוד מעניינת. היין, אם אדם שותה ממנו מעט נהיה שבע, שותה הרבה נהיה רעב. כלומר אומרת מסכת פסחים, רבה כל מעל היום עד פסחה, כל ערב פסח היה שותה הרבה יין. למה? כי איך דניגררה לליבה? זאת אומרת, זה יעשה אותו רעב. מרן פסק בהלכה בשולחן ערוך, לשתות קצת יין בערב פסח אסור. למה? הוא יעשה אותו שבע, לא יוכל לאכול בלילה. שתות הרבה מותר. מעניין מאוד. קצת יין עושה את האדם פיקח. אמר רבה, חמרה וריחני פקחין. גם היין וגם הריח עושים את האדם פיקח. מרן אומרת, כתוב על היין תירוש. קוראים תירוש, אבל כתוב בפסוק תירש, בלי וב. זכה נעשה ראש, לא זכה נעשה רש. היין, כתוב יין ישמח לבב אנוש. בדוגמה יקרא, כתוב ישמח, עם שין. ישמח. זכה משמחו, לא זכה משממהו. עושה אותו שומם, מדרוב. זאת אומרת שליין יש תכונה כזאת, היה פעם רב אחד, אמר, אני לא אוהב את היין. הוא אומר, למה? הוא אמר, הוא לא נאמן. הוא אומר, מה זה לא נאמן? הוא אומר, אני רואה אותו לבטן, הוא עולה לראש. אז הוא לא נאמן, טוב, אז היין הזה הוא לא, מה היה איתו? נכנס, יין יצא סוד. כל פנים, היין יש לו תכונה של הרבה, ששותים הרבה זה גורר. עוד ועוד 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 ועוד. וזה מה מלמד אותנו? זה מלמד את האבות של העולם הזה. משביעו רעב, מרעיבו שבע. שבהיגיון מה זה אומר? אם אני אשביע את היצר, אז יהיה לי שקט. לא חמוד שלי, זה בדיוק הפוך. אם תשביע את היצר הרע, אתה תהיה יותר צמא. הגאון מבין לממשיל לזה, למעלה, לשותה מים מלוחים. הוא צמא. ישתה מים מלוחים, יהיה יותר צמא. הוא אומר, זה תאבות העולם הזה. משביעו רעב, הרי לבוא שבע. זאת אומרת שהסוטה הזאת, מה היה לה? לא היה חסר לה כלום, יש לה בעל. איפה היא נתנה? היא היה בחוץ. הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. תלמד ממנה, תסתכל. מה היא עשתה? יכולה לחפש משהו אחר, חסר לה משהו? גמלה בעה קרנה ונדעה ולגזיזו מיני. את גמלה לחפש קרניים? מה יש לך? חסר לך משהו? לא קיבלת? למה אתה מסתכל לחוצה? את הקטע הזה רבותיי של לחפש משהו מעבר ממה שיש לי, זו מסכנות. זו אומללות. זה משהו שחור בנפש. זה משהו ש... כאילו, אתה לא מאושר ולא מרוצה ממה שיש לך, והעיניים שלך מרצדות, ענה וענה, אולי ימצא משהו שיוכל לעשות אותי שמח. אבל רבותיי, אותו משהו שאני מחפש אותו שעשו אותך שמח, באחריות, איננו בנמצא. ולמה? כי כמה שתחפש להיות יותר שמח ולחפש את אותו משהו, אז אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אפילו לחצי לא תגיע. מי באמת כן המאושר, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. זאת אומרת, אם אתה תראה את מה שיש לך ותהיה שמח, אז באותו שנייה אתה שמח. אבל אם אתה מחפש את העושר שם, אז תדע לך, שם תהיה קבורתה. זאת אומרת, הריצה היא תהיה בלתי פוסקת. זה דומה לכלב שרודף אחרי הזנב שלו. ראיתם פעם את התופעה המעניינת הזאת? יש כלבים וחתולים, כשהם נולדים, הקדוש ברוך הוא ברא בהם יצר של ציד. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בצורה מופלאה. יש לו את יצר הציד מונח בתוכו, אבל הוא לא יודע לצוד. אז הקדוש ברוך הוא נותן להם, אם תשימו לב, חתולים קטנים, כלבים קטנים, מזנקים על כל דבר שזז, והם נראים לך כמשחקים, זה משחק, אבל זה בונה אותו להמשך שלו. אז הכלב רואה את הזנב של עצמו,
שהוא קטן, הוא רואה את הזנב זז ככה. אני אתפוס אותו עכשיו, אוקיי. הוא מזנק. הוא לא הצליח פעם ראשונה. גם פעם שנייה הוא לא הצליח. באיזה פעם הוא יצליח? יודעים מתי? אף פעם. כי תמיד שהוא זז, גם הזנב זז. כשאתה זז עם התאווה, והגעת לתאווה הבאה, גדלה לך התאווה, אז אתה רוצה יותר. יש לו, מה אני רוצה 200? אז החור נהיה יותר גדול. 200-400, אז החור נהיה... אז אף פעם לא תמלא את אותו חור. כי תמיד הוא יהיה יותר גדול. זה דומה לקיבה של האדם. צדיק אוכל לסובע נפשו. ובטן רשעים, תחסר. מה זה אומר? אתם יודעים שהקיבה שלנו בנויה כמו בלון. קיבה זה בלון. אם אתה אוכל קצת, אז הקיבה זה הגודל שלא אכלת קצת, מלא, מבסוט. כשאתה אוכל הרבה, הקיבה גודלת. קחתם, פקחו פעם בלון, כשהוא קטן, הוא כזה קטן, נכון? נפחו אותו פעם אחת, תראו, פתאום הוא נהיה כזה גדול. נפח אותו עוד פעם ועוד פעם, הוא נהיה יותר מדנדן, כזה גדול. ככה הקיבה של האדם, כמה שהוא אוכל יותר, הוא רוצה יותר לאכול. וככה זה עובד. וככה, רבותיי, זה בכל הדברים כולם, וגם הנפש לא תמלא. לאן שלא תרוץ, ומה שלא תעשה, תמיד תמצא את עצמך חסר, וחסר, וחסר, וחסר. וזה באמת, רבותיי, הרשעים מלאים חרטות. למה מלאים חרטות? יש כאלה אומרים, גורסים מלאים חרטות. בסדר, לא משנה. איך שלא תגרוס, אנחנו. למה מלאים חרטות? כבר מתחרט, אני אומר, לא, זה לא זה. כנראה שזה זה. לא, זה לא זה. כנראה שזה זה. לא, זה לא זה. אבל מתי התחנה האחרונה שהוא אומר, נרגעתי. יש כזה דבר? התשובה היא, לא. כל אחד ישאל את עצמו. אז עזוב, תסתכל אחרי. כמה פעמים דברים עברת בחיים שלך שחשבת, הנה, פה יושב כי הבאתי, וואלה, אם אני מחזיק את זה, אני מלך! ומה נהיית? למלך. ונראה שום דבר. לא, הבא בתור, אני אומר לך, זה, אם יהיה לי טרקטרון, הפעם זהו. לא, לא, פנוע ים, זהו. יחתה, שחתה, חרתה, לא משנה מה. אח שלי, זה לא יגבר. את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. זו מנגינה שהיא מסתובבת ומסתובבת על ציר אחד. והציר הוא חיסרון. וזה הבעיה שלנו, רבותיי, שאנחנו לא מבינים איפה החיסרון נובע. החיסרון לא נובע מזה שאין לך תאווה כזאת או תאווה אחרת. החיסרון נובע מעמקי הנפש. שלנפש חסר, בפנימיות שלה, חסר לתורה. ואתה מתרגם את זה למשהו אחר. אתה חושב שחסר לזה וחסר לזה, שזה הוא מרגיש ריקנות והוא מסתובב בעולם, והוא מחפש את עצמו, וכן על זה הדרך. ולכן, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. תורת אמת. וכשהאדם מגיע למצב של באהבתה תשגה תמיד, שהוא נהנה מהתורה, הוא רוצה לדעת עוד, והוא לומד, החיסרון הזה הוא חיסרון אינסופי. וזה ממלא לך את הנפש. אתה מרגיש, וואו. אתה קם משיעור, כל אחד ישאל את עצמו, אתה קם משיעור? אני מרגיש טוב, מלא, טוב לי. מאיפה זה בא המילוי הזה? כי זהו מזונה היחידי של הנשמה, זה הרוחניות של האדם. זה הרוחניות של האדם. וזה הסוטה. סוטה זה רוח שטות. למה קוראים לזה רוח שטות? כי רוח שטות נותנת לי לחשוב שהמזון שאני מחפש זה תאווה. אבל מה שחסר לך, גברת, או מה שחסר לך, בן אדם, או מה שחסר לפלוני, אלמוני, כל אחד בעולם שרודף ורודף, הוא מחפש משהו שלא מבין חסר לו. לא באמת חסר לו, יש לו אותו. מגשמיות לא מתמלאים, רבותיי. מגשמיות נהיים חסרים. תבינו, מגשמיות נהיים חסרים. כמה שיש לך יותר, אתה יותר מסכן. יותר מסכן. יותר ויותר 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 מסכן. זה מה שאמרנו תמיד, ואני חוזר על זה בפעם, מי יודע כמה. ותמיד צריך לחזור על זה כדי לדעת את זה, לא רק וידעת היום, ושבותי לבבך. יש לו מה אני רוצה 200, 200 רוצה 400. 400 זה 800, 800, 1600, ואת המנגינה הזאת אפשר להפסיק. בואו נשאל שאלה. מי יותר עשיר? מי שיש לו 100, מי שיש לו 200. מי שיש לו 100, כמה חסר לו להיות עשיר? הוא רוצה 200, אז כמה חסר לו? עוד 100. מי שיש לו 200, כמה רוצה? 400, כמה חסר לו להיות עשיר? 200, למי חסר יותר? שיש 200. עכשיו תנסו לחשוב כמה מסכן ביל גייטס, כמה חסר לו? וואו, חסר לו מלא. אז זה לא נגמר. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שמנגינת הנשמה היא מנגינה אחרת לגמרי. ומה שמתפעל את הגוף הזה זה לא הגוף, זה הנשמה, היא הרוכבת על הגוף. ואת החסרונות שאתה מרגיש זה לא חסרונות מחמת הגוף, זה מחמת הנשמה, אבל הגוף מתרגם את זה, היצר העם מתרגם לך את זה, כן, כן, תדע למה אתה מרגיש לא טוב, למה חסר לך, כי אתה צריך את זה, אם יהיה לך את זה אתה תהיה מאושר. ואם אתה תשיג תאי, חבל לך על הזמן, ואם הבית תאו בכלל, אבל כשמגיע לשמה,
פטה מורגנה. יודעים מה זה פטה מורגנה? אדם נמצא באמצע המדבר, והוא רואה מרחוק תמיד מים. הוא ממשיך, והמים מתרחקים. והוא ממשיך, והמים מתרחקים. מתי הוא יגיע למים? תשובה, אתה יודע מה התשובה? אף פעם, אין מים במדבר. במדבר, אין מים, משוגע. אבל אני רואה מים. בסדר, זה הדמיון שלך. אין מים במדבר. רבותיי, אין מים במדבר. אין מים במדבר. תחדיר לראש שלך, העולם הזה דומה למדבר. בעולם הזה אין מים. כי אין מים אל התורה, שנאמר, אוי כל צומה לכול המים. רק מי התורה יכולים להשקוט את האדם, למלא אותו. יש נשים שאינן מבינות למה בעלים שלהם מסתובבים כסערורים. והיא לא מבינה. אל תלך לשיעור התורה, ידפקו לך את המוח. גברת, אם היה מישהו יכול לבנות לבעלך את המוח, שיתנהג כמו בן אדם, זה רק התורה. כי הייתה ממתנת אותו. יכולים להסתכל מסביב, זה לא איזה סיפורי בדים. יכול לראות מסביב, אנשים שולחים בתורה. אני יושב במשרד, הרב, כמו אתה אצלי, גברת, אתה לא מאמין. הבעל שלי נהיה מלאך. אתה לא יודע, אני יודע מה עברו, אני זוכר. איזה שינוי. איזה שינוי. הוא לומד תורה, הוא נהיה מישהו אחר. והפכת לאיש אחר. טוב, אני לא מאשים אף אחד, אז תקסור את הזאת, היא מסיתה ומדיחה. לצערנו ולבושתנו ששולטים בנו הערב רב האלה ומשגעים לאנשים את המוח, אבל מי שבאמת טעם, אישה שבאמת קלטה מה בעלה חוזר משיעור תורה, בלי בלבולי מוח, בלי דעות קדומות, באמת הסתכלת על האמת, היא מבינה שהרוויחה את החיים שלה. אישה שרואה את הילדים שלוקחים את הלימודי תורה והיא רואה את השינוי בין הילדים שלה לילדים האחרים, אומרת בואי נעך, איך אפשר לחנך אחרת? אני לא מבינה. מה זה לחנך אחרת? זה בין לחנך ללא לחנך. שם זה לא רק לא לחנך, שם זה הפוך. זה, זה, זה לכוון את הילד לשיא הרע. אין, אין מציאות. ילד שגדל ללא תורה הוא ילד אומלל. הוא ילד ריק, הוא ילד חסר, הוא ילד שהוא לא מבין מה רוצים ממנו, הוא לא יודע מה התכלית שלו, הוא לא... הוא כל הזמן רץ על שטויות ועל אבלים, אין לו משהו שימלא אותו, אין לו... אין לו מובנות מה זה חברה בכלל, שום תובנות בחברה, הוא לא מבין כלום, לא יודע מה זה ועבדה לרחה כמוך, לא מבין כלום, הוא חושב שהעולם הזה, כמו שמלמדים אותו, העולם הזה מלחמה. חטוף ואכול, דרוס. מי שבא לך בדרך תדרוס, אתה רוצה לחיות, תדרוס. פעם דיברתי עם מישהו, אמרתי לו, תשמע, דיברתי בשיעור על גזל, אז הוא בא אליי אחרי השיעור, אומר לי כבוד הרב, מכילה, אבל שיעור יפה, אבל לא ישים. למה לא ישים? מה חמד ישים? מה לא ישים? מה דוד לא ישים? אמר לי, תשמע, איך אפשר בלי לגנוב? איך אפשר? אם אני הולך לעבודה ואני לא עובד על אנשים ואומר להם שצריך להחליף עוד חלק שלא צריך להחליף, איך אני ארוויח? אמר לי, היום בלי לעבוד, בלי לשקר, אתה לא יכול להרוויח. אמרתי לו, במילים אחרות אתה אומר שהתורה היא לא רלוונטית להיום. כי התורה דיברה פעם שהיה אפשר, היום מה שכתוב בתורה לא תגנוב, זה לא ישים. תורה הייתה אתמול. תורה הייתה שלשום. תורה הייתה לפני 100 שנה, לפני 3,000 שנה. מאז שהיא ניתנה, ועד היום הזה, ועד העולם, זאת התורה לא די מוחלפת. אם השם ציווה אותך, זה ציווה אותך עד עולם. שום תזוזה, שום תחלופה, שום שינוי. הלו, אותו תורה, אותו שולחן ערוך, אותם הלכות, אתה חייב לעמוד בהם, ואתה יכול לעמוד בהם. היצר הרע משתה בך, אומר לך, שמיים, לא תגנוב, אז איך אני ארוויח? אז אתה אומר, אני לא גונב, להרוויח שאני, כך כותב המסילת ישרים, להרוויח שאני, מה אתה רוצה? אני בסך הכל רוצה להרוויח, מה? יש לו זכות שהוא מפרנס את המשפחה שלי, איזה יופי. הנה, הוא עושה לו מתן בסתר גם, שרב השכח יקור, הוא מזכה אותו. אבל בשורה התחתונה, אח שלי, קוראים לזה גניבה. שיקרת? פעם הייתה תוכנית בטלוויזיה, אני לא יודע אם היום היא קיימת. אני לא רואה טלוויזיה, אנשים סיפרו לי. הייתה תוכנית שקראו לה יצאת הצדיק. יצאת הצדיק. ודאי, ואני שואל, כמה אומלל אותו איש שהוא לא יצא צדיק? וכולם רואים אותו במצלמות איך הוא מחרטט. ועבדו על אנשים, באו, הם עשו שטות במכונת כביסה, אומר לה, הלך מנוע, אומר כל מיני שטויות. איזה פדיחות. רבותיי, אני שואל שאלה, לא יצאת צדיק בטלוויזיה. אתה עולה לעולם העליון ומראים לכל באי העולם, מבריאת העולם, אדם הראשון, כולם רואים את כל המעשים שלך בחדר חדרים, כך כתוב, בטלוויזיה הענקית, יצאת מחלוע. אתה מחרבת הזה, איזה חגנב, רמאי, שגרן, נואף, ארסה עליך. מה אתה מרגיש באותו רגע? למות? אתה כבר מת. כאילו, מה אתה יכול לעשות? תרביץ לעצמך, מה? הרמב"ן כותב בספרו שער הגמול שזה הגיהנום. הבושה. ואין יותר גרוע מזה.
מי שלא מאמין, אני אגיד לו. אתם שוכרים את אברהם גינדי? בדרך כלל אתם צעירים. אבל מבוגרים שמנחם, אולי זוכרים פעם אחד, קראו לו אברהם גינדי, בונה דירות. הוא היה גר בסביון, עשיר מפה ועד להודעה חדשה כסף, והוא, אתם יודעים איך הוא התאבד? הוא שפך על עצמו דלק והדליק את עצמו. למה? כי דיברו עליו ויצא עליו שם כזה, יצא עליו שם כזה רע, ומרוב בושה הוא הדליק את עצמו. זאת אומרת שאדם מוכן להישרף, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לגבשה נעס, זה לא בדיחה, משרם שימון בחומר, אתה רואה את זה במציאות. ועל הבין פתח עבירו ברבים, כי הוא נשרף. זה שריפה. ואתם צריכים לדעת שהבושה הזאת היא נוראה ואיומה. אז יצאת צדיק. אז אם היית יודע שבאמת יצלמו אותך ויראו אותך, היית אומר, תשמע, להרוויח שאני, אני אגנוב, אבא, בואי נהירו אותי. אני רוצה לגלות לך סוד. אתה כל הזמן מצולם, עין רואה, אוזן שומעת, אנחנו מעשיך בספר מכתבים. אמר החפץ חיים, פעם שהייתה להם אמונה גדולה, אז לא היה צריך שיהיה בעולם טלוויזיה וטלפון ואינטרנט ולא יודע מה, ושאנשים יאמינו שאפשר לדבר פה ולשמוע אותם בסוף העולם. היום שהאמונה ירדה, השם מראה להם, איך אפשר לשמוע אותי בשמיים? אתה מדבר פה, שומעים אותך באנטרטיקה. הלו, מדבר פה, שומעים שם. אני אמרתי לכם, בפעם הראשונה שראיתי ברחוב את ה... אני זוכר את הטלפונים הראשונים, סיפרתי לכם, הטלפונים הראשונים שיצאו, האייפונים הראשונים שיצאו, זה היה רק לאנשי עסקים. היית משלם גם על שיחה נכנסת. כל שיחה נכנסת הייתה עולה שקל, אז. שקל אז כמו היום 5 שקל. דבר איתכם לפני 30 שנה. 30 שנה. שיחה נכנסת שקל. זה כמו היום 5 שקל. אני זוכר, היה לי חבר שוכר רכב. מישהו התקשר אליו, אומר לו טעות, אומר לו נעל הבוק, שקל, מה טעות? מה אתה מצלצל? מה אתה טעות? זה היה טלפון כזה גודל. זה היה טלפון כזה גודל, ואנטנה כזה גודל, ועל הגג של האוטו הייתה לו אנטנה שנוגעת בקרדת את העננים. זה היה טלפון, אתה דפק אותו למישהו בראש, אתה פותח אותו לחצי. כזה דבר, כזה גודל. וזה היה, אבל אחר כך פתאום נהיה טלפונים שנקרא פלאפון ואנשים, ואחר כך היה מה שנקרא מנגו, מי שזוכר, וואו, מי שיש לו מנגו, מנגו, ואחר כך הביאו מנגו, אחרי זה אחו לרוי, הביאו גם מילונים ואבטיחים, ואתם שאל מה לא הביאו. בוא'נה, אתם לא מבינים, העולם משתגע. מי ראה אז בן אדם מדבר בטלפון ולא התפעל? יש לו פלאפון. אנשים היו עומדים בחתונה, בתוך הרעש, הלו, הוא לא שומע כלום, אבל בשביל הדאווי. לא, יש לו פלאפון. יש לו פלאפון. אבסוד, הלו, שומע. גם בקושי היה קליטה, וגם ככה בקושי שומעים, והוא עומד חמול לתזמורת. כן, מה אתה מחרטט על מי? מלפל את המוח. קשקש בשכם, סתם! אחר כך זה נעשה כזה, אז אני אומר לכם, יום אחד אני ראיתי מישהו, הייתי בטוח שמדובר במשוגע. לא ידעתי שיש דבר כזה דיבורית. אני רואה בן אדם מתיישב בתוך פולקסווגן, אני לא אשכח את האוטו הזה. אלו פולקסווגן קרוול, אתם יודעים מה זה הקרוול? אלה כמו ארגז. כן! מסתכל, רואה, בוא נענף אחד באוטו. מה, מטומטם הזה מדבר עם ההגה? מי הוא מדבר עם משוגע הזה? לא נורמלי. קיצור, העולם שלנו השתגע. אם היית מספר לי פעם, בהתחלת טלפונים, שפעם יהיה טלפון שירו בפנים טלוויזיה, אתה אומר לכם, תפקח המוח לגמרי. שלחו הודעות בטלפון, תפקח המוח לגמרי. ורבותיי, תראו לאן אנחנו מגיעים. עוד מעט, אני אומר לכם, חסר כשתלחץ על הטלפון, יצא לך סודה. זה רק זה עוד חסר וזהו. העולם שלנו השתגע לגמרי. אני אומר לכם, העולם השתגע. העולם מתקדם בשנים האחרונות בטכנולוגיות בטירוף. למה? אתה לא מאמין? בבקשה, אח שלי. הנה. יכולים להראות לך, היום יש לך מצלמות, מצלמות בלוויין, שיכולים להראות לך באדמה משהו בגודל של ראש של סיכה. בצורה הכי ברורה שיכולה להיות. אז מה, אתה שואל שאלות על עין של העליון, שהיא רוחנית, שהיא בכלל עינה פקיחה, כאילו שמה. הלו, הכל רואים. אז לאן המרוץ למעשה? הרי יום אחד, רבותיי, המרוץ הזה ייגמר, והאדם יקלוט את עצמו שהוא רץ. אני רץ והם רצים! כך אנחנו אומרים בתפילתו של רבינו חנן מלקנה. משנה במסכת ברכות אומרת, רבינו חנן מלקנה כשאני נכנס לבית המדרש, היה מתכניסתו מתפלל תפילה קצרה, כך אומרת המשנה, וביציאתו תפילה קצרה. בכניסתו תפילה קצרה, יהי רצון לפניך, השם יקבל שלא יראה דבר תקלה על ידי, ולא קשה לדבר הלכה, ויסמכו בי חבריי, שלא אומר אל תמא טהור ולא אל טהור טמא, ולא יקשלו חבריי בדבר הלכה, ויסמך בהם. ואחר כך ביציאתו מה הוא אומר? מודה אני לפניך, השם אלוקי, ששמת חלקים יושבי בית המדרש, ולא שמת חלקים יושבי קרנות. שאני משקים והם משקים, אני משקים דברי תורה והם משקים דברים בטלים. אני רץ והם רצים. אני רץ לדברי תורה והם רצים לדבר שחת. אני עמל והם עמלים.
אני מקבל שכר, הם אני ולא מקבלים שכר. וואו, רבותיי, אני רץ והם רצים. אני עמל והם עמלים. אבל על מה הם עמלים? דברים בטלים, רצים דברים בטלים, שטויות. למה קוראים לזה דברים בטלים? זה דבר שהוא עכשיו, ועוד מעט הוא בטל. עכשיו הוא בטל. תורה, זה לא מתבטל לעולם. כל מילה שאמרת, נשארת לעד ולעולמי העולמים. אני שונא להביא ראיות מהטכנולוגיה, כי אני לא מנסה להביא ראיות לעולם לתורה. אתם יודעים שהמדע, מדע, מעניין את הסבתא שלי מהמדע, מה, איזה מדע, מעדן שוקו, מעדן ואני, לא משנה. ככה המדענים, מעדנים אומרים, שהם בדקו שכל שאדם מדבר, הוא לא הולך לאיבוד, הוא מסתובב בעולם. חזק הוא ברוך, חזל אומרים, שום קול לא נאבד. הוא מסתובב. יש בסין היום מכשיר שיכול להשמיע לך דיבורים שדיברו פה עד לפני, אז, לפני שנים אני זוכר שאמרו שאפשר לקלוט כמה שנים אחורה מה דיברו במקום הזה. אז תבינו, זאת אומרת, קול לא נאבד, דיבור לא נאבד. אפילו מגיד לאדם מה שיחו, שאפילו שיחה קלה שבין יש לאשתו מגידים לו לאדם משאלת הדין. איפה הקול הזה? ישמעו לך אותו. הנה אני. מה אתה נבעל? מה, בהקלטה לא שמעת את עצמך? הנה. אותו קול, אותו דבר, שום דבר לא נאבד. אותה תמונה, אותה צורה, איך עמדת, מה היה? וואו, חבר'ה, לא כדאי לעשות חשבון נפש. העולם עובר, שימו לב באיזה מהירות. תראה איך אתה מזדקן, תראה פתאום לאט לאט אתה הולך ומשתנה, ואתה הולך ומתבגר. אח שלי, יום אחד זה הולך להיגמר. יום אחד זה הולך להיגמר. אז מה המרוץ הזה? אחרי מה אתה רודף? אחרי משהו ש... אחרי 120, לא לוקחים כלום, ואי אפשר לקחת כלום. גם אם רוצים לקחת, אי אפשר. אז על מה עבדת? על מה פתרחת? על מה... אני תמיד אומר להם בהשכרות, חבר'ה, תראו כזה עולם משוגע יש לנו. הנכס הכי גדול שאדם קונה בחיים שלו זה בית. פעם אדם לוקח למשכנתה בגיל 25, והוא לוקח משכנתה ל-25 שנה. היום לוקחים משכנתה בגיל 35 ל-35 שנה. אתה רואה בן אדם בא ממך, אה שלי, תגיד מברוק, מברוק, מה? סיימתי את המשכנתה, סיימת את החיים גם, יא מעבול, בן 70. תקנה קבר יותר זול, ידעת. למי קנית את הבית? לבא אחריך. ועזבו לאחרים, חילם. טרחת כל ימיך בשביל הבא בתור. מה איתך? מה איתך? מה בשבילך? פעם היו שני חברים. שתי חברים יצאו לדרך, בים בם בום. איפה הם היו? ביחד, בישיבות. למדו תורה, והתחזקו, ואתם יודעים, וואו, יש, בעולם הישיבות, בדרך כלל, יודעים שמצרים יש תחרות ביניהם, מי יותר מתמיד, מי למד יותר, מי... שתבח שמו, אלווה שזה התחרויות שלנו. השטויות, קפיצה לרוחק, קפיצה לגובה. תקפוץ. קוף, קופץ יותר טוב ממך, מה אתה קופץ? אבל זה התחרות, שהוא ילמד, והוא למד יותר, והוא גמר יותר משניות. זה היה התחרויות. יום אחד, אחד מגיע לחבר שלו, אומר לו, אח שלי. אמרנו, מה זה? אמרנו, מה זה? אני לא מוצא את עצמי בתורה, אני לא יודע. אח שלי, המצב קשה, היום פרנסה, זה לא פשוט. אמרנו, תגיד, אתה מטומטם, אתה מפרנס? השם מפרנס. אם השם רוצה שתהיה עשיר, תהיה עשיר יום בישיבה, אני רוצה שלא, גם לך ברור. אני הולך לאוניברסיטה. אתה נפלת על השכל שלך, אתה עוזב מקור מים חיים, לחצות בורות נשברים, מה אתה השתגעת? אמרו לו, אח שלי, חבל על הדיבורים, זה כבר, אני לועס את זה כבר שנים. עד שהגעתי לידי החלטה זה לקח זמן, אבל עכשיו אף אחד לא יזיז אותי. ניסה לדבר איתו, רואה שבאמת זה כמו עמוד ברזל, אין לי מי לדבר. בן אדם הלך, באמת למד, ונפרדו דרכם, זה בישיבה, זה גדל, צמח, נהיה תלמיד חכם. אבל באמת היה איש פשוט, לא היה לו... חי, מהיד לפה מה שנקרא. נגיד 50, 55, זה הולך ברחוב. אותו תלמיד חכם, פתאום הנה נעצרת לידו איזו מרכבה הדורה. פעם לא היה מכוניות. העשירים היה להם מרכבות יפות, סוסים צחורים, 6 סוסים קדימה, 4 סוסים. רואים מרכבה עם 6 סוסים לבנים, מרכבה מהודרת, כמו היום בן אדם שיש לו מרצדס יקרה מאוד. והמרכבה נעצרת לידו. שמואל! מי אתה? הלא תכירני! אני לא מכיר עשירים אח שלי. אני עם השכונה של הארגזים. טעית בכתובת. עלה, תעלה. איפה אתה צריך? אני אגע אותך. לא תגע אותי מה. תעלה למעלה. הוא עולה, יושב לידו. מחבק אותו, אומר, שמואל, תסתכל טוב, אתה לא מכיר אותי? לא. קצת יותר טוב? נסה להתבונן. מה, דבר עוד קצת? אל תגיד לי שזה אתה. מי, מי? מהישיבה? כן. זה אתה? וואה, מחבקים, נשקים, וואה. אני לא אשמור, אצטקל איפה אתה ואיפה אני. לא אין לך ל...
ברגל, להחזיק שקיות מהסלים מהשוק, מה קנית? תראה מה יש לך בפנים, איזה כוסברה מלפני 40 שנה יבשה, תראה מה קנית? תראה מה יש לי בעגלה, תראה איזה עגלה יש לי, איזה סוסים, תראה איזה, לך בוא נראה לך מה קניתי לבית, איזה מאכלים, מה אתה? אמרתי לך, אוניברסיטה, תראה מה נהיה ממני. בוא בוא, בוא אני חייב להראות לך, רגע תראה לי איפה אתה גר, הוא לוקח אותו ואומר לו את הבית שלו. אומר לו, אתה לא צריך לעשות אמה על אמה זכר לחורבן. כל הבית שלך זה זכר לחורבן. בוא תראה את הבית שלי. בוא תראה את בית מקדש השלישי עכשיו. קח אותו, תראה. אומר לו, פה אתה גר? אומר לו, מה זה שכונה? אומר לו, זה שלי הכל. וואו, מכניס אותו בפנים, איזה גינות. איזה גינות, איזה מפלים, איזה מזרקות, איזה דגים, טוקים, קופים, אל תשאל, גן חיות. איזה דלת מגולפת, איזה בית, איזה גודל, התעלף. אמר לו, נו מה אתה אומר? אומר לו, שמואל, שמואל, שמואל. יפה, אבל מה עם העולם הזה שלך? אתה קוק, מה זה, אין לי העולם הזה שלי. אמר לו, מה עם העולם הזה שלך? אתה השתבשע עליך לדעתך, אני לא לומד תורה היום, אני באוניברסיטה, אני יודע יותר טוב ממך שזה העולם הזה. אתה אומר, מה העולם הזה? מילא, אתה שואל אותי מה עם העולם הבא? לא, מה עם העולם הזה שלך? אמרו, תנו, תסביר את עצמך, אמרו, אני אגיד לך. זה העולם הבא שלך. כי השם נתן לך את כל השכר של המצוות של התורה שלך פה. מה עם העולם הבא שלך? מה עם העולם הזה שלך? העולם הזה אין לך. העולם הזה אין לך. כי אכלת את העולם הבא, אבל העולם הזה אין לך. אומר לו, תראה, אני לא צריך את כל מה שירת לי. זה מאוד מפליא ומאוד זה, אבל תגיד לי רגע אחד. היה הרב, זה שעשה, זה שבנה את אור החיים. הרב בן דוד, עליו השלום. היה יהודי צדיק, ירא שמיים, פילי פלאות. הוא היה גר פה בלעד בשנותיו האחרונות, עליו השלום. רב אליעזר בן דוד, עליו השלום. היה לו שיחות מוסר, פילי פלאות, ירא שמיים גדול. בנה הרבה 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 ישיבות. היה מסיים את השס כל שנה. משהו פלא. מתמיד עצום הוא היה. הוא סיפר פעם, אומר, הוא היה מסתובב בעולם כדי להתרים יהודים לישיבות וזה, לבנות מוסדות, אז הוא הגיע פעם לאיזה עשיר גדול, למה הוא היה מיון המסים לפניו, למה הוא היה יודע להוריד להם פצצות, כאילו, מה אתה שווה? אז הוא הגיע פעם לאיזה עשיר, ועשה אצלו שבת, אז הוא אומר שעשיתי אצלו שבת, לפני שבת רצים ללכת למקווה, ללכת למקווה בערב שבת זה דבר עצום. לא לוותר על זה. זה צריך ללכת למקווה. אין איזה מקווה יש שם. אין כלום, חוץ לארץ, שם גיהנם יש. אמר לו, בוא ניסע לטבול. איפה לטבול? אומר לו, למרחק שנסיעה פה לטבול בים זה ארבע שעות. ויצאנו על הבוקר אחרי הנץ, הלכנו לטבול. הגענו לים, אומר, הוא עשיר כמו קורח. למנצח לבני קורח מזמור. ויש לו כסף, נותן צ'ק, הבנק חוזר. אתם יודעים מה זה? אין דברים כאלה, מלא, מלא, הוא עושה אפצ'י אף לא דולרי. הוא אומר, והוא כל הזמן הרגשתי אותו שהוא מרגיש נפוח. אמרתי, אני חייב להוריד לו את האוויר. הגענו לטבול, הורדנו את הבגדים כדי לטבול. טבלנו, תפסתי אותו באמצע המים, אמרתי לו, תגיד לו, תגיד לי את האמת, עכשיו, עכשיו, מי יותר עשיר, אני או אתה? שתינו אין לנו כלום, טמבל! ככה נולדת, אומר לו, גם ככה יקחו אותך למטה. ארוח. אני, מה אני? כאילו מה? רבותיי, בואו נבין שכל זה פטה מורגנה. יש לך כסף, הכל פטה מורגנה, הכל זה עניינים שעוברים בשניות. רבותיי, המהירות של הזמן היא כזאת, לא נשאר כלום, אתה מסתכל אחורה, אתה אומר, וואו, הילד הזה בן 20, הילד שלי בן 20, זה בן 30, יש לי נכדים. אני לא זוכר איך זה כל זה עבר. אבק, אבק גם לא נשאר. וכולם חושבים, מה, יש זמן? אמן לי, אח שלי, אין זמן. אין זמן, רבותיי, אין זמן. אין כלום, הכל טס במהירות בזק, ובסופו של דבר, מכל רצף מאורות לא נשאר כלום. אם נשאר משהו, זה האישיות שלך שבנית אותה על דרך תורה ויראת שמיים. ואם לא, אוי לך ואוי לנשמתך. כל ימיך תהיה רק עצב ודואג וממורמר, ומסתכל על חצרות של אחרים, ומה יש להם, ומה אין להם, ו... אני חזור על סיפור שסיפרתי להם ביום חמישי בשיעור, אני חייב לספר לכם את זה עוד פעם. אני כל כך... זה משהו שכל כך תפס אותי בחיים, שידעתי שיש דברים בעולם, אבל עד כדי ככה זה היה מטורף. אני הייתי גר בבני ברק,
במשך שנים. הייתי גר בבני ברק במשך שנים, נולדתי שם, וגרתי שם גם בבית הוריי, וגם אחר כך שהתחתנתי עדיין הייתי גר בבני ברק, שעברתי לכאן לפתח תקווה לפני 22 שנה. אז מה אני מספר לכם? הייתי תמיד במוצאי שבת, גם בליל שבת, הולך להורים שלי, מצווה, לנשק את היד של ההורים, לקבל ברכה, מברך אותם בשבת שלום, חוזר הביתה, מתי שהייתי עושה שבתות בבית. גם מוצא שבת, אחרי הבית כנס נכנס, אומר להם שבשבוע הטוב ויוצא. שבת אחת, מוצא שבת, אני יוצא מבית הוריי, הולך הביתה, ואני יורד ככה במורד הרחוב כדי להגיע לביתי, אני רואה שתי זקנים עומדים מדברים אחד עם השני. שתי זקנים, שווה דבעתה. כל אחד זקן. זה לא חצי רגל בפנים, זה רגל ושלושת רבעי. ואני רואה שהם עומדים שני מכוניות בזמנו, מי שכנס, מיצובישי סופר לנסר, חדשה, זה היה וואו. אז היה להם סופר לנסר לשניהם, אחד חונה מאחרי השנייה, והוא אומר לשני, לא איזה מכונית, ראית? גם לך יש אותו אוטו, איזה יופי, בוא מסתכל, כן, זה כמו שלי, זה כמו שלי, כמו ילדים קטנים. כן, כזה, בדיוק, זה גם אצלי הלחצן פה, זה אותו אוטו, כאילו, מה, אצלי הלחצן פה, אצלי... אני מהצד בכוונה עומד כדי להקשיב, בנו, אני חייב ללמוד משהו פה, מה בוזים שלנו, מה הסוגיה? וזה, ופה ושם, פתאום, רבותיי, אני קולט שאחד הזקנים נכנס לאטרף של צער. מה זה? אין לי כזה. מה אין לך כזה? מי שזוכר, על השמשה האחורית, יש, אתה נותן ברקס, יש כזה אחד שרואים, שלוחצים ברקס, גם מזה רואים. מתי אתה הנהג רואה את זה? אתה במילא לא תראה את זה בחיים, רק זה שמאחוריך. אין לי כזה! איך אין לי כזה? איך יש כזה? אין לי כזה. כמו ילד בגן שלקחו לו צעצוע. בן אדם בן 80 ו... אין לי כזה! הוא אומר לו, מה, אפשר להסתדר בלי כזה? לא, איך זה יכול להיות? עבדו עליי, דפקו אותי, למה לך יש כזה ולי אין כזה? רציתי להתקרקר להם בפאנל הזה, מה אין לך כזה? שימו לב, איך הסיפור נגמר? והוא עומד, ועבדו עליי. הוא אומר לו, רגע אחד, מי אמר שאין לך כזה? אני אומר לך שאין לי כזה. בוא נלך גם אחורה עוד אושך, ונראה אם יש לך כזה או אין לך כזה. הולכים אחורה, יש לך כזה, יש לי כזה, יש לי כזה. מה, אני אגיד לכם, רבותיי, הלכתי, הרד, אני כל הדרך, צוחק, אני ריבונו של עולם. לאן הזקן הזה כבר נוסע? הוא נוסע כל יום לאלעד, בטוח שלא. אולי למכולת, וגם בחיים הוא לא ראה את זה, או הראיה שהוא לא יודע שיש לו את זה. הוא לא ידע ולא ידע. אם הוא לא היה מסתכל שם, גם לא יודע. מי רואה את זה שהוא לוחץ על הברקס שמאחוריו? ובגלל זה הוא היה, אין לי כזה. הוא הצלחת לכל בוטק, נראה לי. דפקו אותו, מכרו לו אוטו, בלי כזה. מה הוא יעשה בלי כזה? איך אלה אל אבי וכזה איננו איתי? צרה צרורה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה מטורף! ואני שואל את עצמי, חזן אומרים שלעתיד לבוא בעולם הבא, כל אדם נכווה מחופתו של חברו. זה אומר, ששם למעלה כל אחד יקנה בשני ויאמר, תראה לאן הוא הגיע, ואיפה אני? עולם הפוך ראיתי, ככה גמרא מספרת על אחד האמוראים שנפטר, כי אני לא יודע אם זה היה, אני זוכר, זה היה פאפה, הוא נפטר, ואחרי זה הוא חזר, מת קליני, מה שנקרא, והוא שאלו אותו, מה ראית? שאלית למעלה, אמר להם, עולם הפוך ראיתי. עליונים למטה, תחתונים למעלה. זאת אומרת, מי שפה היה נחשב לעשיר גדול, עכשיו אדם גדול, שם הוא כזה קטן. זוהר קדוש. מן דיו זעיר, יהיו רב, מן דיו רב, יהיו זעיר. וואו. ואלה הקטנים שם הגדולים. אותה אדם פתאום מגיע למעלה, רואה שאלה שהיו, אין להם הרבה תורה, כאלה קטנים. ואלה שפה בזלזלו בהם, וואו. אומרת הגמרא, כל אדם נכבה מחופתו של חברו, אומרים חזאי. זאת אומרת שהוא מקבל קביעה, איך הוא השיג ואני לא. זאת אומרת, בעניין העולם הזה אתה עוד יכול לומר, תשמע, מה, הוא עשיר, מה, כל אחד עשיר? אז אני לא. לא נולדתי עשיר, נולדתי להורים עשירים, לא. אבל בענייני עולם הבא, רבותיי, כל אחד, הבעיה היא שאתה יכולת להיות עשיר. יכולת להיות כמוהו, יכולת ללמוד כמוהו, יכולת להשקיע כמוהו, יכולת להתאמץ כמוהו, יכולת לשמור שבת ולהתאמץ במצוות, להתאמץ בחסד. יכולת. זה לא משהו שצריך להיוולד כזה. כי זה בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, זה אתה יכול לעבודה שלך. רק זלזלת.
רבותיי, והזלזול הזה עולה בצריבה נוראה. כל אדם נכווה, מקבל קביעה, חופתו של חברו. אותו חופה שיעשו לחבר שלו, חופה זה בלשון כבוד שיעשו לו, הוא יקבל קביעה. יש בהקשר הזה, רמח"ל, רבנו משה חיים מתפוסת תועלה ושלום בספרו מסילת ישרים, הוא כותב, שיש אנשים שאומרים, שמע, אני לא רוצה להתאמץ יותר מדי בעבודת השם. עזוב. מה אני צריך להיות בגן עדן בפנים עמוק? אני אהיה בגן עדן, בכניסה גם מספיק לי. אומר הרב, שתי שאלות יש לי לאנשים האלה. א', מי אמר לך שתהיה בגן עדן בכניסה, אולי תהיה באמצע גיהנום. זו שאלה ראשונה. איך החלטת שתהיה בגן עדן בכניסה? ב', בוא נאמר שלשיטתך, ואתה צודק, שבאמת תשים אותך בגן עדן בכניסה, באמת לא אכפת לך? מה תגיד לי, לא? אוקיי. בוא נבדוק אותך. תגיד לי, בעולם הזה, פה למטה, שאתה נמצא ואתה יודע שהעולם הזה הוא שקר. וכולם אומרים לך בפה, יאללה, מה זה העולם הזה? מה זה החיים האלה? מה שווה בן אדם? מה שווה החיים? אתה שומע אנשים. אחרי הלוויה במיוחד בר מינה, אתה שומע אנשים איך מדברים. אתמול, וואללה, עשה, אתמול הבן אדם הזה עשה כיף, היה איתי פתאום, הוא איננו, מה שווה בן אדם? ואחריהם, בפיהם ירצו סלע. כך גמרא מסכת שבת הביאה לפסוק הזה. שכל אדם, כל הרשעים אומרים בפה שלהם את הסוף. נו, אז בעולם הזה אומר הרמח"ל, שידעת שהוא במילא סתם. וצחקת על העולם הזה. ובכל זאת היה קשה לך לראות את חבר שלך מעליך. קשה, אה? אתה בא עם איזה מכונית, שנת 1900 ושכח אותי. פתאום אתה רואה אחד מגיע עם איזה רכב מפואר. אתה גר באיזה דירה סחורה עם עכברים וג'וקים, ובעל הדירה לא מסכים לעשות לך דוד שמש, ואתה מתקלח עם מים קרים גם בחורף. והשני, יש לו שם סאונות בתוך הבית, וג'קוזי, ומרחב פרטית, ושולחן באולינג, ולא יודע מה יש לו שם, ואת תשאל איזה בתים, קרבם בתי מועלי אדמות. ואתה נשרף. אומר הרמח"ל, תגיד לי, אם בעולם הזה שאתה יודע שהוא חולף, לא יכולת לסבול את זה, איך בעולם הבא אתה תסבול את זה שתראה מישהו מעליך? שיכול שידע, אתה יודע שיכולת להיות יותר טוב ממנו. פה בעולם הזה תעשה סלטות, אתה לא יכול להיות יותר ממנו, כי זה מה שנגזר עליך. אבל שמה לא נגזר. איך שמה אתה, שאתה יודע שיכולת. אני חוזר עוד פעם, מה שסיפרתי לכם פעם, על אותו אחד ששלח, ישבו החברים ובדקו את התפסים של הלוטו. הוא ישב ובדק והוא קופץ לתקרה, זכיתי. יש לו את כל ה-16, כולל המספר הנוסף. פתאום הוא התעלף. נסים להעיר אותו, מהיר אותו, מתעלף עוד פעם. מה קרה? הוא שם לב שהוא שכח לשלוח. סיפור אמיתי. אתם יודעים מה זה? 60 מיליון? היה לו פה, רק הוא לא שלח. כמה צער יש? ואתה, אתה בא לעולם הבא, אתה אומר, היה לך 60 מיליון, ואתה רק לא שלחת. פשוט לא עשית כלום. אז נוחרה. לא יבוא יום שאדם יצטער. אז מה אדם רודף ורודף ורודף? הלו, בן אדם, תקשיב טוב. אם יש משהו שיש לרדוף אחריו בעולם הזה, תורה ומצוות. אם יש משהו בעולם הזה שצריך להשיג אותו בכל מחיר, ולהתאמץ בשבילו, ולעשות הכל כדי לא להפסיד את התפילה ואת קריאת שמע בזמנה, ולא להפסיד מצוות עשה מדאורייתא של אכילת מצה בליל הסדר, ומצוות עשה של נטילת לולב בחג הסוכות וישיבה בסוכה, ולא יודע מה. תהפוך את העולם, אל תוותר. זה דברים שלא חוזרים. ותלמוד תורה כנגד כולם, יום יום אתה יכול ללמוד, וכל מילה זה מצווה, כל מילה. עכשיו היושבים פה, כל אחד ששומע, כל מילה זו מצווה. כל מילה, כל מילה, זה עוד מילה ועוד מילה, זה מצוות אין קץ, אין קץ. ותלמוד תורה כנגד כולם, כולל כל המצוות כולם. אז מה? אתה נמצא ליד באר, אתה נמצא ליד אוצר, ואתה לא מתכופף אפילו להרים, אתה לא מתאמץ, וגם הנפש לא תמלא. אחים יקרים, דעו לכם שאין קץ ואין גבול בעולם הבא לעלייה של האדם, לאן הוא יכול לנסוק. עד כדי כך שכותב השאלה, שאלה של לוחות הברית. הוא כותב ככה, דע לך שאין קץ וגובה לעלייה שאדם יכול לעלות בעולמות העליונים לאחר מותו, ואפילו מותר להדליק נר לעילוי נשמת משה רבנו. מה שייך לעלות את משה רבנו, תגיד לי. הוא אומר, אין קץ וגבול, גם זה יכול לעלות. אתם מבינים על מה מדובר?